איך נתת לו להגיע לעד עולם? אני לא נתתי לו להגיע לעד עולם. אתה לא מבין שהוא לא הבעיה שלך? זאת שירה הבעיה, הלוביסטית הזאת. הוא יודע מה יהיה שם? הוא יודע שאתם לא פועלי בניין. הוא יודע מה אנחנו כן עושים שם? לא. בינתיים הוא לא יודע כלום. תגידי, למה דודי עדיין מרחרח, אה? אמרתי שהוא הפסיק לחשוד בך, נכון? הוא לא חושד בי, הוא לא חושד בי. אם הוא היה חושד בי, הוא לא היה מספר לי. אתה לא מבין ששירה גררה אותו לשם? היא הבעיה שלכם בפעם ה-200. מי, את דברת על הלוביסטית הזאת? כן. רוצה שאני אשלח לך, שיהיה לך שומר מסך? מה זה, אין תגובה? פשי, לא יאומן. סוף סוף נמצא הדרך לסתום לך את הפה. Come calling, lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone.